טוב, אז שבוע טוב לכולם. איך היה שבת? כן, ברוך השם, טוב מאוד, אין כמו שבת. וזהו, טוב, אז למי שלא מכיר אותי, אני עזרא שמולה, נשוי פלוס שלושה ילדים, ברוך השם, גר פה בקרוונים, חלקכם מכירים אותי, חלקכם לא. הקשר שלי לישיבה, לכל מי שלא מכיר אותי, אז אני התחלתי פה שיעור א' לפני 10 שנים בערך, בשיעור ה' התחתנתי, הייתי אברך 2 שנים, לא אברך בכולל, אברך בצורה כאילו ברגיל, וזהו, ואז הייתי מדריך 2 שנים, חושן שמאיר היום את החבר'ה של שיעור א', אני הייתי מדריך, אני הייתי מאיר בשיעור א', וככה זה בגדול עליי, ואז סיימתי בישיבה, המשכתי לגור פה, וזהו, והתחלתי את בעצם להתעסק במה שאני עושה היום, שזה בעצם ייעוץ כלכלי למשפחות. אני עוזר למשפחות שנמצאות במצבים קשים מבחינה כלכלית, עוזר להם לצאת מהמינוס, ולמשפחות אחרות שרוצות להגיע לכל מיני יעדים שיש להם, דירות וכו', ובכללי נותן כלים להתנהלות נכונה כדי באמת להצליח ולהגיע לאיפה שרוצים. בסוף לכסף יש מקום חשוב בחיים שלנו, זה משהו שלא יודע אם חלקכם מכירים, חלקכם לא. מנית שינוי בעצם את השינוי שהיה לי בחיים ונתינת המקום לפן הכלכלי, קיבלתי רק כשהתחתנתי, ופתאום מבחור שנמצא פה ולא מוציא כסף על כלום חוץ מספרים, שזה גם הייתי מכסף שהייתי עושה בבין הזמנים, פתאום מתחיל לשלם על קרוון, לשלם ארנונה, לשלם על כל מיני דברים, אוכל, פתאום הכל אתה מוציא, אתה גם דואג להכנסות. הנקודה הזאת בעצם יצרה לי שינוי בתפיסה, ואמרתי, רגע, שנייה, עכשיו התחלתי את החיים בקטע הכלכלי, התחלתי להכניס ולהוציא. והדבר הזה הולך להיות כל החיים. עכשיו, אם אני רוצה משפחה גדולה, ואני רוצה גם זמן לשבת וללמוד תורה ביום-יום, כי בסוף, בשביל להחזיק חזק, גם מבחינה רוחנית, אנחנו צריכים זמן בחיים ללימוד תורה. אז אמרתי, רגע, שנייה, במצב כזה שצריך, כאילו משפחה גדולה, רוצים זמן ללימוד תורה, איך אתה מצליח? אתה צריך כל הזמן לעבוד ולהכניס כסף, ואיך עושים דבר כזה? מהסיבה הזאת התחלתי לחשוב על איך להתנהל נכון ואיך צריך לעשות כדי באמת להגיע למציאות כזאת שאתה גם מצליח ללמוד ביום יום וגם מצליח לגדל משפחה גדולה ולחיות בצורה טובה ובלי ששום דבר באמת חסר. ואז נחשפתי לכל העולם הזה, לכל העולם הכלכלי, ההשקעות, ההתנהלות הנכונה וכל הדברים האלה, ומשם התחלתי בעצם לתפוס חבר'ה אברכים, שכל מיני אנשים שמתחתנים בישיבה, חבר'ה שיעור ה', התחלתי ללמד אותם על כל ההתנהלות, ובהמשך אמרתי, יאללה, בוא נעשה את זה בצורה יותר מקצועית, וכמו שאמרתי לכם, זה מה שאני עושה היום. טוב, אז זה ככה עליי, ולמי שלא מבין למה רואים אותי ככה מדי פעם פה בשבתות. אז נתחיל, מה זה כסף בשבילכם? איך אתם מסתכלים על כסף? יפה, יש עוד מישהו שרוצה להגיד משהו אחר? חד משמעית, יש משהו כזה שבעצם בהסתכלות יותר רחבה באמת כל העולם שלנו עומד על העניין הזה שבעצם כולנו מוגבלים עם האפשרויות שלנו להשיג דברים, ולכן אנחנו הרבה פעמים צריכים סיוע של אנשים בחוץ, בוא נגיד סתם, אנחנו לא יכולים כולנו לבוא ולהיות חקלאים ולהכין גם ירקות וגם קיצור, מהסיבה הזאת באמת נוצרה מציאות כזאת שבעבר, בהתחלה, לפני שהיה כסף, היו מחליפים בעצם דברים, אני נותן לך עצים להסקה, אתה נותן לי לחם. בעצם דברים כאלה, כל אחד היה לו את הנישה שלו, וזה התחיל בצורה הזאת. ואז אמרו, בוא נחפש משהו שכולם יכולים להשתמש בו, והוא רלוונטי לכולם. כל אחד נותן מוצר, והוא מקבל משהו בתמורה,
שאם ממש הוא עוזב, הוא יכול עכשיו ללכת ולהשיג דברים אחרים. ובעצם משם התחיל העניין הזה של הכסף. וכמו שאמרתם, כסף בסוף זה האמצעי שלנו. אמצעי, נכון שכסף הוא שולי, כאילו מה זה שולי? הוא לא הדבר המרכזי בחיים, אבל הוא חשוב. כי בלי כסף אנחנו מוגבלים מאוד בעולם בחוץ. בסדר, לא יכולים לקנות לעצמנו דברים ולא יכולים לעשות שום דבר. כסף זה דבר חשוב, זה אמצעי, אמצעי חשוב, ולכן צריך לתת לו חשיבות ולהתייחס אליו בצורה נכונה. עכשיו, הערה קטנה, אני לא יודע איפה אני תופס אתכם ככה, כל אחד והחיים שלו. הרבה ממכם פה בישיבה וגם שנה הבאה ממשיכים בישיבה, ולא יודעת כמה זה מדבר אליכם. אבל זה לא רחוק, לא רחוק ממכם היום שתגיעו ובו תתחילו להכניס ולהוציא וכל מיני דברים, ולחלקכם זה כבר פוגש אתכם בצבא, וחלקכם זה פוגש אתכם בזה ששנה הבאה אתם מתחילים לעבוד חצי יום, או לא יודע מה, כל אחד והסיפור שלו. אז חילקתי פה דפים ועטים, וכדאי באמת לבוא ולרשום נקודות, כי הדבר הזה ילך איתכם קדימה, וזה דברים מאוד מאוד חשובים. חשוב להתחיל נכון את החיים, ואנחנו זה הבסיס שלה, בעצם של ההרצאה שלנו. אז זהו, אז אחרי שראינו שכסף זה דבר חשוב, עם הכסף אנחנו יכולים בעצם לחיות את החיים שאנחנו רוצים. בואו נסתכל על המציאות היום ונבין מה קורה. אוקיי. אז בגדול, המציאות היום, המצב, אני לא יודע אם אתם מעודכנים, אני מקבל טלפונים על בסיס יומי, משפחות שלא מצליחו לסגור את החודש, הלוואות ענקיות וקיצור ממש בעיות בפן ההתנהלותי, יש לזה הרבה סיבות והרבה דברים, אבל בעצם אנחנו נמצאים במציאות כזאת שבה קודם כל בשנה האחרונה על העלייה של ריבית, האינפלציה בעצם, הרבה העלאת מחירים בכל מיני דברים, ובגלל ש הכל זמין והכל רק בוא תיקח הלוואה, בוא רק תיקח כל מיני דברים כאלה, זה בעצם גרם להרבה מאוד אנשים לקחת עוד ולצרוך כסף שלא שלהם, שאחר כך יש לו השלכות, הם צריכים להחזיר עכשיו את הכסף בחודש, ואז אם הם מוצאים יותר, הם בעצם נמצאים במציאות כזאת שהם כל הזמן במחסור מבחינת הכסף. אז בגדול חסרונות, באמת הזמינות של ההלוואות, הזמינות, האפשרות של להיכנס למינוס, ואנשים שבעצם צורכים בלי באמת לחשוב על ההשלכות של הצריכה שלהם. מצד שני, אנחנו נמצאים במציאות כזאת שבה גם יש הרבה מאוד יתרונות מבחינה כלכלית, מהסיבה שהיום אפשר לשים סכומים, להשקיע סכומים מאוד נמוכים ולהגיע ליצירת הכנסות פסיביות, יש אפשרות של מינופים ובעצם לקחת הלוואה טובה ולא הלוואה לצורך בעצם צריכה, הלוואה טובה לצורך מינוף, אנחנו נדבר על הדברים האלה עוד מעט. וזה בגדול כאילו מבחינת המציאות שלנו היום, יש הרבה חסרונות והרבה בורות שמאפשרים למשפחות להגיע למצבים מאוד קשים, ובאמת המצבים הם באמת לא הבאתי לכם פה נתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אבל בעצם המשפחות שסוגרות במינוס זה משהו כמו 30%, משפחות שסוגרות את החודש בקושי זה גם עוד משהו כמו 30%. קיצור, זה המציאות שלנו, אנשים לא סוגרים את החודש, מצד שני בבלק פריידי האחרון שברנו שיאים של צריכה, כאילו אנשים אין להם ובכל זאת קונים, וזה בגלל כל החסרונות שמנינו פה. מצד שני גם ראינו את היתרונות. אוקיי, אז נעבור לדבר הבא, וזה בעצם מחקר של פרופסור דניאל קהנמן. דניאל קהנמן הוא בעצם ישראלי, זכה בפרס נובל על המחקר שלו, והמחקר שלו בעצם אומר שלושה דברים, כאילו אומר כזה דבר: אנחנו בטבע שלנו לא נועדנו להתנהל נכון עם הכסף. אוקיי? אנחנו מטבענו מוגבלים בעניין הזה של ההתנהלות הכלכלית בצורה נכונה, וזה משלוש סיבות מרכזיות. הדבר הראשון זה בגלל שאנחנו קונים ומקבלים החלטות כלכליות מהרגש ולא מהשכל. אוקיי? בא לנו, אתם מכירים את הבא לנו? קיצור, בא לי איזה משהו, בא לי ארטיק, בא לי גלידה, בא לי לטוס לחול. כל מיני דברים כאלה ש
זה נובע מהרגש, בא לי לקנות רכב עכשיו ולקחת עכשיו הלוואה של 150 אלף שקל, כי כל רכב אפשר לקנות אותו במימון, וכל מיני דברים כאלה. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני, זה מתעדפים את הטווח הקצר. אנחנו לא חושבים רחוק, אנחנו חושבים עכשיו מה אנחנו נרוויח מזה עכשיו, בטווח זמן הקצר ולא בטווח זמן הארוך. והדבר השלישי, לבריאות האיזי, זה פועלים כמו עדר. אם עכשיו כולם עושים משהו מסוים, אז גם אנחנו נעשה את אותו הדבר. אם כולם היום קונים רכבים חדשים ולוקחים את ההלוואות האלה, כמו שאמרנו מקודם, אם כולם טסים לחול, גם אנחנו נעשה את הדבר הזה, למרות שאין כסף ולמרות שיש לדבר השלכות מאוד לא טובות עלינו מבחינה כלכלית. וזהו, זה הדברים. ועכשיו כשאנחנו מבינים את הנקודות שבטבע שלנו אנחנו נכשלים בהם, אז זה כבר נותן לנו את האפשרות בעצם לבוא ולהגיד, אוקיי, רגע שנייה, בוא נחשוב טיפה טווח ארוך, בוא נחשוב טיפה ונחליט את ההחלטות האלה מבחינה שכלית ולא מבחינה רגשית, וגם לא נפעל כמו כולם, נעשה את מה שבאמת נכון ולא מה שכולם מכתיבים. ואני רוצה שנעבור עכשיו לדבר הבא. והדבר הבא, משפחת עתיד, משפחת אשראי, דרכם נלמד הרבה מאוד דברים חשובים, על בעצם על ההתנהלות הכלכלית, אוקיי? אז טיפה על משפחת אשראי ומשפחת עתיד. משפחת אשראי, קודם כל חשוב על שתי המשפחות, הם באותו המצב, נגיד ועכשיו הגבר בן 35, האישה 32, אותו הדבר קורה גם במשפחת עתיד. אוקיי, מספר הילדים, הכל, המשפחה היא זהה במצב הסוציו-אקונומי שלהם. אוקיי, המצב האקונומי, סוציו-אקונומי, קיצור, הם זהות, אוקיי? אבל משפחת אשראי מתנהלת בצורה כזאת שאם הם מכניסים 15 אלף שקל בחודש, ביחד הם מוציאים 18, אוקיי? הם מוציאים יותר מאשר הם יכולים. במשפחת עתיד, אם הם מכניסים גם כן 15 אלף שקל בחודש, בדיוק כמו משפחת אשראי, הם מוציאים 12 אלף בחודש. אוקיי? יוצא מצב כזה שמשפחת עתיד חוסרת 3,000 שקל בחודש, משפחת אשראי נכנסת לגירעון של 3,000 שקל בחודש בכל חודש. אוקיי, עכשיו, המציאות הזאת היא בעצם, טוב, נדבר על זה עכשיו, בעצם מתווצר מצב כזה שמשפחת אשראי נמצאת במעגל העוני, אוקיי? נמצאת בעצם במעגל כזה שלא נגמר. למה? כי הם צורכים יותר ויותר, וכל חודש המינוס שלהם גדל. בסוף הבנק אומר להם, חבר'ה, אתם לא יכולים להמשיך עם המינוס הזה, כדי שלא יחזרו כל מיני חזרים, כל מיני הוצאות. בעצם בואו תיקחו הלוואה, ואז הם לוקחים הלוואה ועל הלוואה משלמים, ולכן אם עכשיו הם היו מכניסים 15 ומוציאים 18, עכשיו הם מוציאים יותר. ובעצם נמצאים בגלגל כזה, עכשיו הפער שלהם יותר גדול. אם הם היו עד עכשיו בפער של 3, עכשיו הם הולכים להיות בפער של 4. וככה זה הולך וגדל, הם נמצאים במעגל העוני, מעגל שלא נגמר עד שיש התרסקות. וזה מצב של, כמו שאמרנו מקודם, הרבה מאוד אנשים במדינה שלנו, מהסיבות שבעצם שמנינו לפי המחקר של כהנמן. ומשפחת עתיד לעומת משפחת אשראי היא נמצאת במעגל העושר. ולמה היא נמצאת במעגל העושר? מהסיבה שהיא חוסכת כסף, את הכסף הזה היא הולכת ומשקיעה ומייצרת דרך אותו הכסף הכנסה פסיבית. דרך הכנסה פסיבית הזאת גדלים ההכנסות שלהם והם יכולים להרים את רמת החיים שלהם ולחסוך את אותו כסף. בוא נגיד, והם לקחו עכשיו את ה... לא יודע מה, 3,000 שקל בשנה, הם חסכו 36,000. 36 הם הלכו, קנו מכונת פחיות, שמו באיזה מקום אסטרטגי, אוקיי? ועכשיו עם ההוצאות וכל הדברים, יש להם הכנסה של 1,000 שקל בחודש. יוצא מצב כזה שמכניסים עכשיו 16, הם יכולים להוציא 13 עוד 1,000 שקל ברמת החיים, ועדיין לחסוך את אותו הסכום. אוקיי, וככה זה ממשיך להתגלגל, ופתאום זה קרן השתלמות שנכנסת, והם יכולים גם אפילו להשקיע באיזה דירה באיזה מקום, ואופה, ככה הם מתגלגלים וממשיכים ומתקדמים. זה משפחת עתיד, אוקיי? שאלה, מי חי ברמת חיים יותר טובה? משפחת אשראי או משפחת עתיד? משפחת עתיד.
לא. אשראי, אוקיי. אשראי מוציאים יותר. יפה, יפה. אז אתם צודקים. משפחת אשראי חיה ברמת חיים יותר גבוהה. הם מכניסים 15, נכון, אבל הם חיים 18, זאת אומרת שיש להם רכב יותר גדול, אולי דירה יותר גדולה. הם מוצאים את הילדים לחוגים ועושים כל מיני דברים שמשפחת עתיד לא עושה. אוקיי? מבחינת הרמת חיים, משפחת אשראי חיה יותר טוב. אוקיי? אבל, זה פה, רגע שנייה, זה פספסתי את הלחיצה. וזה לגבי משפחת אשראי, זה לגבי הרמת חיים, אוקיי? ומה קורה מבחינת האיכות חיים? מה ההבדל בין רמת חיים לאיכות חיים? רמת חיים זה מבחינת המספרים, אוקיי, אז עוד, אני רוצה... אני אדבר על זה עוד שנייה. אז משפחת עתיד, אז טוב, אתם צודקים לגמרי. משפחת אשראי, אוקיי, משפחת אשראי חיה ברמת חיים, אבל האיכות חיים שלה, אולי בהתחלה הם חושבים שהם בסדר, אבל עם זה שהם מתחילים עכשיו לצבור מינוסים, הם לא סוגרים את החודש, הבנקאי מתקשר וכל הזמן הם בלחץ, כל הזמן הם רגע שנייה, איך אני סוגר את החודש, מה אני עושה, אני במצב של הידרדרות, והם חיים במציאות מאוד מאוד לא טובה, ולאט לאט עם כל ההלוואות שהם לוקחים כדי לסגור את המינוסים שלהם, הם מגיעים למצב כזה שמתוך ה-15,000 שקל הכנסה שלהם, הרבה מאוד כסף יורד להם עוד מתחילת החודש בגלל כל מיני חסרי הלוואות שיש להם. זה אומר שמשפחת אשראי פחות ופחות נשאר להם כסף פנוי להוצאות השוטפות. אז הם מרגישים הרבה יותר בלחץ. האיכות חיים שלהם, נכון, רמת החיים, הם גרים מדירה יותר יקרה, ויש להם רכב יותר פנסי, אבל מבחינת האיכות החיים שלהם, הם חיים בצורה הרבה יותר גרועה ממשפחת עתיד. משפחת עתיד חיה טוב, יודעת שהיא חוסכת, שהיא מייצרת לעצמה הכנסות מכל מיני מקורות אחרים, ומורידה את התלות שלה יותר ויותר ממקור העבודה. היא יכולה לבוא ולהגיד יום אחד, בא לי להפסיק לעבוד, כי יש לי מספיק הכנסות ואני יכולה לחיות גם בלי הצורך במקום העבודה שלי. וזה משהו שמשפחת אשראי לא יכולה בכלל לדמיין, היא רק הבוס עובר ליד ועולים פחדים. בסדר? זה ההבדל בין המשפחות, זה ההבדל בין, תאיזי אם שאלת לגבי איכות חיים ורמת החיים. בסדר? אז זה לגבי משפחת עתיד ומשפחת אשראי, ואני רוצה שבעצם נבוא ונראה מה ההבדלים בין אותן משפחות. אוקיי, אז איך אנחנו יכולים באמת להיות משפחת עתיד ולא משפחת אשראי? ברור, חד משמעית, כן. זה בעצם מה שאני עושה בעבודה שלי עם המשפחות. טוב, אז יש לנו את הספר, המיליונר בדלת ממול, ספר שיצא לאחרונה בעברית, חיכיתי לו כמה שנים, לא היה לי כוח לקרוא באנגלית, אני לא משהו בלקרוא באנגלית. קיצור, אז ברוך השם, הספר הזה זה בעצם ספר של שבעצם שתי חוקרים אמריקאים לקחו 500 מיליונרים, מיליונרים אמיתיים ולא מיליונרים שנראים מיליונרים, ובעצם חקרו אותם ובדקו מה יש להם, איך הם מתנהגים, איך הם מתנהלים, איך כל מיני דברים כאלה שבאמת דפוסי התנהגות של כביכול המיליונרים, האנשים שיש להם את היכולת להפסיק לעבוד, מחר בבוקר הם בא להם, והם יכולים בעצם לבוא ועד סוף החיים שלהם לבוא ולחיות בצורה בלי תלות בעצם במקום ההכנסה שלהם. אז ככה, אז בעצם תומאס, קוראים לו תומאס, כתבתי לעצמי זה פה, בדיוק, תומאס סטנלי וויליאם דנקו, בעצם דרך העבודת מחקר שלהם גילו הרבה מאוד דברים, ובעצם בשביל, והם גילו את הדבר הבא, בשביל להיות משפחת עתיד צריך שתי דברים, אוקיי? הדבר הראשון הוא בעצם ידע פיננסי, והדבר השני הוא התנהלות כלכלית נכונה עם הכסף. אוקיי, אלה שתי הדברים, אלה ההבדלים בין משפחת עתיד למשפחת אשראי. אוקיי, משפחת עתיד יש לה שתי הדברים האלה, וזה מה שגורם לה להיות משפחת עתיד. עכשיו, מה זה אומר? בוא נפרק את זה טיפה לדוגמאות. אז ידע פיננסי.
סתם לקחתי כמה דוגמאות, יש עוד הרבה יותר, אבל סתם לגבי תלוש המשכורת, אם אתם יודעים לקרוא תלוש משכורת, אתם יודעים להבין מה מגיע לכם, מה לא מגיע לכם, ובעצם לוודא שכל מה שמגיע לכם אתם מקבלים, יש לזה השלכות. אני יודע שהרבה פעמים מורים שעושים כל מיני בדיקות כאלה, לפעמים גם מקבלים רטרו עשרות אלפי שקלים, בגלל שחיסרו להם בתלושים בלפני. מה זה? בעצם בדיוק, לא שילמו להם כל מיני דברים שהיו מגיעים להם, והם לא הבינו בזה, הם הלכו למישהו שמבין ועושה את הדברים, ואותו בן אדם גילה שלא שילמו להם כמה שנים טובות, איזה משהו מסוים. ואז הם מקבלים את הכל ברטרו, וזה יוצא לפעמים גם, אני שמעתי לא מזמן, מקרה של 45 אלף שקל, שמישהו מקבל ככה בגלל שהוא, וואלה, לא ידע לקרוא את התלוש. אוקיי, זה משהו שידע פיננסי. עוד דבר, זה פנסיה. אוקיי, לפנסיה יש הרבה מאוד השלכות, איפה אתם שמים את הכסף שלכם בפנסיה, דמי ניהול וכל מיני דברים כאלה, אני לא רוצה להיכנס לזה, כי זה הרבה. אותו דבר, דירוג אשראי, יש לדירוג אשראי השלכות, מה מעלה, מה מוריד דירוג אשראי, הדברים האלה גם כן יש להם השלכות מאוד מאוד גדולות, מהסיבה שכשאתה לוקח עכשיו משכנתא, אם הדירוג אשראי שלך נמוך, אתה תשלם הרבה יותר ריבית. הרבה יותר ריבית במשכנתא שווה, יכולה להיות גם עשרות ומאות אלפי שקלים. דירוג אשראי זה בעצם מבחינת האשראי שלך, כמה אתה, לכל בן אדם יש דירוג אשראי, אוקיי? זה בעצם איך שהמוסדות, הגופים הפיננסיים, מסתכלים עליך ומעריכים אותך. אם אתה דירוג אשראי נמוך, כביכול לבנק או לגוף המלווה יש לו יותר סיכון לתת לך, בעצם לתת, הוא מוביל לך כסף, והוא כביכול יותר מסכן את עצמו. מהסיבה הזאת הוא גם גובה יותר ריבית, כי הוא רוצה איפשהו בעצם לבטח את עצמו. אז ככה, יש כל מיני דברים שמורידים מדירוג אשראי שמספיק ידע קטן מקדים, ובעצם מונעים את עצמנו לעשות כל מיני טעויות ואחר כך לשלם על זה ביוקר. לגבי מינוף, לקחת כל מיני, לעשות כל מיני פעולות, לקחת הלוואה לצורך יצירת הכנסות או לצורך סתם, אחד המינופים שכולנו מכירים, זה משכנתא, אתה לוקח כסף של הבנק וקונה בעזרתו דירה. עכשיו זה לא באמת מינוף אם אתה לוקח אותו לעצמך ואתה גר בו אתה, אבל זה כן מינוף אם אתה לוקח את ה... את, ה, את, ה, את אותו הנכס ומזכיר אותו לאחרים. וריבית דריבית, אנחנו עוד מעט ניגע בזה בצורה יותר נפרדת, גם כן כוח מטורף, שלדעת את הדברים האלה, שם אתכם במקום אחר לגמרי. אוקיי, עכשיו ידע, לא צריך יותר מדי כאילו בשביל, בשביל לצבור את הידע, צריך להשקיע טיפה זמן הלמידה, סתם על הקטע של הפנסיה, אתם יכולים לשבת 3 שעות ולדעת הכל על פנסיה. בסדר? זה, וככה עוד לפרק עוד מלא מושגים. זה משהו שחשוב לדעת, זה הדבר הראשון, שבשביל להיות משפחה דתית, אנחנו צריכים שיהיה לנו ידע פיננסי. הדבר השני זה התנהלות נכונה. עכשיו, מה זה אומר התנהלות נכונה? התנהלות נכונה זה בעצם התנהלות לפי תקציב, לפי היכולת שלנו בעצם, עם בעצם מקום ליעדים, ולכל מיני בלטמים שיכולים לצוץ לנו. אוקיי? יש, אתם איתי? כן. אוקיי, טוב מאוד. אוקיי, הדבר הזה, חשוב להבין שתי הדברים האלה הם מאוד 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 קריטיים. ולמה הם קריטיים? הם קריטיים בגלל שהידע הפיננסי, ככל שהוא יותר מוקדם, יש לו השלכות, ואנחנו עוד מעט נראה את הכוח של הריבית דריבית ונבין יותר את העניין, את הדחיפות של הזמן, אבל בכללי התנהלות כלכלית נכונה חוסכת התנהלות כלכלית שהיא לא נכונה, ולהגיע למצב של להתחיל בעצם את החיים ממקום לא טוב, ובעצם הידע, ברגע שאנחנו יודעים, אנחנו יודעים ואנחנו גם פועלים בעקבות אותו הידע, אנחנו יכולים לנצל את אפקט הזמן ולהגיע הרבה יותר רחוק. ולכן אתם, כשאתם מתחילים את החיים שלכם, ואתם אוטוטו מתחילים את החיים שלכם, ושכחתי להגיד גם כל הכבוד לישיבה, שהיא באמת מכניסה לדבר הזה מקום, בסוף כולכם הולכים להתנהל כלכלית, אז עדיף להתנהל נכון כלכלית ומתחילת הדרך. אז זהו, זה בגדול, מבחינת הזמן זה מאוד מאוד קריטי,
בואו נעבור רגע על הדבר הבא, שזה בעצם הריבית דריבית. אוקיי, אז מה זה אומר ריבית דריבית? ריבית דריבית זה בעצם, זה כוח. איינשטיין אמר שזה אחד משבעת נפלאות תבל, או שזה הדבר השמיני, אני לא זוכר מה כן? לא זוכר בדיוק מה הוא אמר. קיצור, אבל בגדול, מבחינת, אז מה זה ריבית דריבית? ריבית דריבית, האמת שהבאתי פה משהו שיכול ככה טיפה להראות לכם. יש, מצליחים לראות? Yeah. אוקיי, לקחתי מחשבון של ריבית דריבית, שמתי בו 10,000 שקל כהפקדה ראשונית, ועוד 500 שקל הפקדה חודשית. ריבית שנתית, שמתי את זה במקום שצובר ריבית גבוהה, ושמתי את זה ל-40 שנה. אוקיי, עכשיו מבחינת ההפקדות, כמה יוצא שהפקדתם? הפקדתם 250,000 שקל. זה מה שאתם שמתם בתוך אותה הקופה. בתוך אותה הקופה. יש. אוקיי. מה שהרווחתם מהריבית דריבית, זה בעצם 3,123,700, ובסוף באותה הקופה יש לכם סכום של מה שאתם שמתם בהפקדה החודשית ואת הרווחים של הריבית דריבית. עכשיו אני רוצה להראות לכם את האפקט הזמן. אוקיי, אם אני שם את אותו הדבר ל-20 שנה, כמה זה יוצא? יוצא הרבה פחות, אבל עדיין, כן, הרווחתם מהריבית דריבית. עכשיו, למה זה קורה? אני אסביר לכם את זה בצורה כזאת. אגב, זה מה שקורה בפנסיות שלכם, וזה למה חשוב להבין בפנסיה עוד מוקדם. כי אם אתם נמצאים במקום שמייצר לכם פחות אחוזי תשואה, אז המספרים שלכם יהיו נמוכים יותר. הפנסיה זה חשוב, כי בסוף הפנסיה שלכם לוקחים את כל מה שצברתם, אחר כך מחלקים אותו לפי החודשים שאתם הולכים לחיות, וזאת תהיה ההפקדה החודשית שלכם בגיל השלישי. עכשיו, נכון שזה עוד כל כך הרבה זמן, אבל יש השלכות למה שתעשו עכשיו לגיל השלישי שלכם. מהסיבה, כי אם אתם צוברים באמת ל-40 שנה, שזה בערך מעכשיו עד הפנסיה, אפילו יותר, ואתם שמים את זה במקום שמייצר לכם 10%, אתם תגיעו למספרים מאוד מאוד גבוהים, והחיים שלכם יראו אחרת בפרישה. יש אנשים שמקבלים בפרישה 3,000 שקל בחודש מהפנסיה, ויש כאלה שמקבלים 20,000 שקל. עכשיו, איך אתם רוצים להיות? אני מאמין שכאלה שמקבלים 20,000 שקל בחודש. עכשיו, מה צריך לעשות בשביל זה? רק להכיר ולדעת שיש השלכות לאם אתם שמים את הכסף שלכם במקום כזה או מקום כזה, ואתם צריכים לעשות את הטלפון ולדבר ולשנע בעצם את המסלולים ואת הדברים. אוקיי? אבל סתם, זה משהו שזה, אני רוצה לדבר שוב, לחזור לעניין של הריבית דריבית. אז ריבית דריבית עובד, בעצם יש לנו בעצם כלל ה-72, שזה אומר בעצם, שמתם כסף, ואם אתם מקבלים, בוא נגיד, שמתם 10,000 שקל, אוקיי? ועכשיו הוא נמצא ב-1% ריבית, אוקיי? זה אומר שתוך 72, ה-10,000 שקל, 72 שנה, ה-10,000 שקל הולך להכפיל את עצמו, אוקיי? והולך להיות 20,000 שקל. עכשיו, אם שמתם אותו ב-10%, אוקיי, חסר לנו 0, אם שמתם אותו ב-10%, זה אומר שתוך 7 שנים הוא מכפיל את עצמו, אוקיי? 7 שנים הוא מכפיל את עצמו. עכשיו, תחשבו שבעצם מה שקורה זה דבר כזה, 7 שנים ראשונות הוא מכפיל את עצמו ל-20. עכשיו, מה זה הריבית דריבית? פה, בשבע שנים הבאות, מה שמכפיל את עצמו זה לא ה-10, זה ה-20, אוקיי? אז ה-20 נהיה כבר 40, ואז ה-40 נהיה 80, ואז ה-80 נהיה 160, ובעצם כמה הכפלות יש לנו פה? 1, 2, 3. בעצם 4 הכפלות. כן, זה יוצא 4 כפול 7 יוצא 28. 28 שנה, הכפלתם את עצמכם בעצם לדבר הזה. 10 נהיו 160. עכשיו, למה חשוב הזמן? כי אתם רוצים לייצר כמה שיותר הכפלות, והכסף בסוף בפנסיה, בוא נגיד, הכסף שהכי מקפיץ את עצמו, זה הכסף ששמתם בהתחלה. הוא חווה הכי הרבה הקפצות, והוא חווה את בעצם מ-10 ששמתם,
הוא נהיה, תחשבו על ההכפלה הבאה, אוקיי? זה 160 עכשיו, אחר כך זה הולך להיות 320, אחר כך 640, אחר כך 1,200,000. כאילו תראו את זה, ואז 1,200,000 זה כבר מכפיל את עצמו במיליונים. זה הכוח של ריבית דריבית, וחשיבות של אפקט הזמן. אוקיי? זה אחד הדברים הבאמת היותר מדהימים שיש. ולכן, מה זה? כן, כן, יש לכם את זה בפנסיה, ויש לכם את זה בכל מיני קופות, בקופות גמל להשקעה וכל מיני דברים כאלה, אבל זה כוח הריבית דריבית, וזה למה גם חשוב מאוד להכיר ולהבין את הדברים האלה עוד כשצעירים, אוקיי? זה דוגמה של... אז יש יש בזה בלי סוף, נשברו על זה הרבה מאוד קולמוסים, כמו שאומרים, ובגדול יש הרבה מאוד פוסקים שמתירים את זה, יש כאלה שמתירים דברים אחרים, בגדול כל הדברים האלה יש פה יותר עסקה. אני לא פוסק, לא בא להגיד שום דבר, אני מסתכל על הדברים בקטע הכלכלי. אני יודע שהרב בוצ'קו מתיר את כל הדברים האלה לגמרי, אני יודע שהרב אריאל פחות, מכל מיני דברים, אבל לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, כי זה ארוך. טוב, נחזור למצגת שלנו. חזרנו? יש? יפה. אוקיי, אז ראינו את העניין הזה של בעצם ריבית לריבית. אוקיי, ובעצם אז איך מיישמים את הדברים האלה בתכלס? אוקיי, בסוף אנחנו מדברים פה על כל מיני דברים גדולים והכל זה, אז רוצה שנתחיל טיפה לפרק את הדברים האלה בתכלס. אז קודם כל מבחינת הידע, הדבר הראשון בעצם ההבדל, הדבר שמבדיל את משפחת עתיד ומשפחת אשראי, לא מסובך, ידע יש לכם, הידע נגיש, נמצא ב, תיכנסו לגוגל, בלי סוף אתרים ובלי סוף דברים שיכולים בעצם לחשוף אתכם לכל הידע שתרצו, אוקיי? ספרים, דברים, עניינים בלגנים, הכל נמצא, צריך פשוט להקדיש זמן, וכבר אמרנו, לא צריך יותר מדי זמן בשביל להבין על כל מיני דברים ומוצרים חשובים שבסוף קשורים לכולכם. מספיק טיפה זמן ואתם כבר סילקתם את האמרצות בעצם בכל מיני דברים שמאוד מאוד חשובים. עכשיו, הדבר השני, אוקיי, שזה בעצם להתנהל נכון. אוקיי, אז להתנהל נכון אמרנו שזה בעצם להתנהל מתוך תקציב, תקציב שבעצם מגלם ומכניס בתוכו את הרצונות ואת היכולות שלכם ונותן מקום ליעדים כלכליים ולדברים ולהפתעות. אוקיי, אז בגדול איך בונים תקציב? אוקיי? תקציב נבנה מתוך ההכנסות, כמה שיש לכם, זה בסוף מה שאתם יכולים להשתמש בו. מתוך ההכנסות אתם לוקחים מפרישים לחיסכון ולבלטמים, כל מיני דברים שקורים, ומה שנשאר לכם זה בעצם התקציב. התקציב הוא מעין עוגה, שאתם בעצם אחרים לבוא ולחלק אותו למה שאתם רוצים. אתם יכולים לבוא ולהגיד, רוצים להוציא בחודש על אוכל, לא יודע מה, על חטיפים, כל מיני דברים כאלה, אם נפרק את זה אליכם, אז לא יודע מה, 500 שקל, ולהוציא על בגדים 300, וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, ברור שאנחנו רוצים קודם כל לחסוך, לא לשקוע את החיסכון, בסוף אנחנו רוצים להיות משפחת עתיד, מהסיבה הזאת אנחנו רוצים גם, החיסכון בעצם הוא הדבר שאנחנו מסתכלים אליו מההתחלה, ואותו הדבר גם לגבי הבלטמים. ותקציב בסוף זה מה שנשאר ואיתו אתם בעצם משחקים, אוקיי? הכל מובן, יש שאלות משהו? אז אתה לוקח כלל אצבע בערך בלטמים, אתה לוקח משהו כמו בין 2% ל-5% מההכנסה, ויש עוד משהו מבלטם שאם לא קרה בחודשיים האחרונים בלטם, כנראה שכשהוא יגיע הוא יגיע יותר גדול, אז טוב שאתה חוסך את הכסף באותו המקום לבלטמים.
כן. המטרה של תקציב היא בעצם כדי לאפשר לכם להגיע לאיפה שאתם רוצים, אז חייב לתת גבולות במה שאתם, במה שאתם, כאילו בעצם במה שחשוב לכם. עכשיו, אם לא תיתן את הגבולות האלה, אתה תחרוג מהר מאוד, פתאום אתה תראה איזה מכנס, אתה תראה איזה משהו, אתה תקנה דברים שאתה בעצם לא יכול לאפשר לעצמך, ובסוף אתה תשלם עליהם ממקום אחר. מה שקורה היום בדרך כלל, אנשים לא מתנהלים לפי תקציב, ומהסיבה הזאת, הדבר הראשון שנפגע זה החיסכון. אנשים לא מצליחים לחסוך, למה? כי הם מוצאים את זה, מוצאים את זה, מוצאים את זה, והרבה פעמים גם הם מגיעים למצב של מינוסים והלוואות וכו' וכו'. עכשיו אני מלווה בחורה בת 30, בת 30 בערך, שכבר הגיעה למצב שיש לה 100,000 שקל הלוואות, והיא עדיין כאילו התחילה את החיים שלה ו-100,000 שקל בחוב. ככה שכשאין את הדבר הזה, כשאין את מה שעוצר אותך, ובעצם אתה בצורה מושכלת מגיע ובונה לעצמך בעצם גבולות ובעצם מסדר את בעצם את הרצונות שלך, כי כל בן אדם רוצה לחסוך, כן? כל בן אדם רוצה את השקט הנפשי שהוא יודע שיש לו כסף בצד, ומהסיבה הזאת צריך לבוא ובצורה מושכלת לבוא ולבנות את המסגרת שמאפשרת גם לחיות איך שרוצים. אוקיי? וזה בדיוק הדבר הבא. כשאני מדבר על תקציב, מה עולה לכם בראש? אוקיי, הוצאות. איך זה נשמע העניין הזה של השאלה? יפה, אוקיי, יפה, יפה. יפה, בכיוון של האדיר. אז באמת תקציב נשמע כמו משהו שהוא חונק. לרוב כשאני מדבר עם אנשים, אני אומר להם את העניין הזה של תקציב, אומרים, מה עכשיו תקציב? תן לחיות, תן לגייץ, תן ל... תן לחיות כמו שאני רוצה, בדיוק, תן ליהנות, וכל הדברים שבעצם קשורים לעניין הזה. העניין הוא שזה בדיוק ההפך. התקציב הוא לא זה שחונק את אותה המשפחה. אוקיי, התקציב הוא זה שמאפשר. דרך תקציב אנחנו מצליחים לחיות באמת את החיים שאנחנו רוצים לחיות. אוקיי, בן אדם שחשוב לו לחסוך, ובן אדם שרוצה לקנות בית, ובן אדם שרוצה שיהיה לו כסף לנופש, אוקיי, חופשה שנתית. זה משהו שכשאתה לא מתנהל בצורה נכונה ואתה זורם עם ההוצאות שלך, הרבה פעמים אתה מגיע למצב כזה שבחודשים שיוצאים לחופש, אין לך באמת כסף לבוא ולצאת לאותו החופש. אז לא ניהלת תקציב, היית כביכול משוחרר, אבל בסוף אין לך. עכשיו, כשאין לך, בוא נגיד, ואותו בן אדם אומר, טוב, אין לי, אני לא יוצא לנופש, אבל המצב היום הוא לא בדיוק ככה, כי בן אדם אומר, אין לי, טוב, בוא ניקח הלוואה, אפשר לקחת הלוואה, ולא חסר אופציות, והיום מתקשרים כל כך הרבה, רק תיקח הלוואה, בסדר? ככה שבעצם מי שלא מתנהל נכון, לא מצליח לחיות כמו שהוא רוצה, וזה בדיוק כמו אם ניקח את המשפט, אנחנו מכירים, עבד השם הוא לבדו חופשי, נכון? אותו הדבר, אנחנו חושבים שבעצם העבדות לבורא זה משהו שכביכול הוא... אני מצומצם, אני לא יכול לעשות, אסור לי ואסור לי ואסור לי, זה לא נכון, ההפך הוא הנכון. בגלל שאנחנו בוחרים בלהיות עבדי השם, אנחנו, יש לנו את החירות על עצמנו, אוקיי? וזה אותו הדבר רק בפן הכלכלי, אוקיי? זה משהו שגם כן חשוב וטוב לדעת. טוב, אז רציתי ככה, כדי שהדברים לא יישארו באוויר, רציתי להוריד אותם טיפה למעשה. אז אני לא יודע איפה אני תופס את כולכם, כמו שאמרתי בהתחלה, אני יודע שיש פה חבר'ה שמתגייסים, יש פה חבר'ה ששנה הבאה עובדים קצת וכל מיני דברים כאלה, ואני רוצה שעכשיו תנסו לחשוב על ההכנסות שלכם ואיך אתם בונים לעצמכם תקציב, אוקיי? תקציב בעצם, כמו שאמרנו, לפי הכללים, ואם נחזור שנייה אחורה, לא. אוקיי. ואם חשבנו טיפה אחורה, ואם נחזור טיפה אחורה, אז בעצם להבין רגע ההכנסות שלנו, אוקיי, לא יודע, שימון, אתה הולך לעבוד שנה הבאה, אני הולך להכניס X כסף, כמה כסף אני לוקח לחיסכון, כמה כסף אני לוקח לבלטמים, וכמה אני משאיר בעצם לתקציב שאיתו אני בעצם הולך לחיות. אוקיי?
אותו הדבר גם לגבי החבר'ה שמתגייסים, לא יודע מי פה הולך להתגייס, אבל אותו הדבר לגבי אנשים שמתחילים לעבוד איפשהו שנה הבאה. קיצור, תנסו לחשוב, יש לכם פה חבר'ה שהיו פה שנה שעברה וגם כן איזה משהו כזה אצלי בבית האמת, ורובם, אני לא... קיצור, הרבה מאוד מהאנשים שזה באמת פתחו חסכונות ומצליחים לצבור עוד ועוד ועוד כסף בעצם ולחסוך ולחיות עם מה שנשאר מתוך בחירה שהם רוצים בעצם להקדיש מקום לחיסכון. אז אולי לפני שבעצם נעשה את הדבר הזה, ניתן כמה דברים על החיסכון, אוקיי? דבר ראשון, אוקיי, וזה דבר שמאוד מאוד מאוד חשוב, זה חיסכון, זה שריר, זה שריר שצריך בעצם להפעיל אותו. לא תחסכו עכשיו, כנראה שהגיוני מאוד שבעתיד גם כן לא תצליחו לחסוך, ולכן אנחנו רוצים להאמין את השריר הזה. זה הדבר הראשון. מה זה? זה שריר, אתה צריך לתרגל את העניין הזה של החיסכון. אוקיי? כי לחזק את הדבר הזה. זה כביכול, זה כמו, זה שריר, זה מטאפורה. בעצם. אז החיסכון הוא בעצם משהו שאתה צריך להתחיל ולעבוד ולאמן אותו ולשדרג אותו ולהגדיל אותו בעצם עם הזמן. בשביל להגיע בעצם, בשביל לחיות כמו שבאמת אנחנו רוצים לחיות, כדי להגיע ולהגשים יעדים כלכליים וכדי בעצם לחיות כמו משפחת עתיד ולא כמו משפחת אשראי. הדבר השני שחשוב להבין ולדעת לגבי העניין הזה של החיסכון, שהזמן הכי טוב לחסוך, כתוב פה אתמול, אבל באמת כמה שיותר מוקדם להתחיל לחסוך. אוקיי? כי ראינו בעצם גם כן את ההשלכות שלה, ריבית דריבית, וראינו ותכלס בסוף שאנחנו בתחילת החיים שלנו, עוד לפני כל ההוצאות ולפני כל הדברים, אנחנו יכולים באמת לשים יותר כסף בצד, שזה משהו שבהמשך פחות ופחות קורה, כי יש כל מיני התחייבויות ויש כל מיני דברים, ופתאום מתחתנים ויש צורך לשלם שכירות וכל מיני דברים כאלה. אז כמה שהזמן הכי טוב לחסוך, וזה משהו שחשוב לדעת, כי יש לו השלכות בעצם על הסיכוי שלכם להגיע יותר רחוק. דבר שלישי לגבי העניין הזה של החיסכון, זה אל תתביישו לאתגר את עצמכם עם יד. בסדר, אל תגידו עכשיו אני רוצה לחסוך 20,000 שקל בחודש. אבל כן, תחשבו על יד שהוא טיפה יותר מאתגר, שמשאיר לכם אולי צורך בעכשיו לחיות בצורה, כאילו להסתדר עם מה שנשאר בעצם, או אפילו יד כזה שגם דוחף אתכם לייצר עוד איזה משהו. אני זוכר שאני לקחתי, כשהייתי פה אברך, לקחתי על עצמי יד של לשים 5,000 שקל בצד כל חודש. מהסיבה הזאת הייתי עובד בלילות, מי שזוכר, לא יודע אם אתם זוכרים, הייתי עובד מ-3 לפנות בוקר עד קיצור, עד ההשכמה וקיצור, כן. אבל זה חלק מהזה, שמתי לעצמי יד, אמרתי רגע שאני פה אני אברך. כל החברים שלי בחוץ עובדים ומרוויחים כסף, עושים כל מיני דברים, ואמרתי לעצמי אוקיי, אני גם קודם כל חשוב שגם אני לא באיזשהו מקום יבוא ויעמוד במקום, ולכן אתגרתי את עצמי, לקחתי יעד והתאמתי אותו בעצם לעניין הזה של הישיבה והכל, אבל בכל זאת אתגרתי את עצמי וניסיתי לעמוד ביעד. הדבר השלישי זה בעצם את החיסכון לבוא ולשים במקום כזה שהוא צובר ריבית. עכשיו יש לזה השלכות, אני לא רוצה עכשיו לבוא ולהיכנס לכל ההשלכות של בעצם מניות וחשיפה למניות בצורה מוגברת וכל מיני דברים כאלה, אבל בסוף אתם רוצים שהכסף שלכם יעבוד בשבילכם. אוקיי? זה מה שאמרנו פה, ריבית דריבית. תזכרו שכשאתם עכשיו שמים את הכסף, כשהוא נמצא במקום שהוא צובר ריבית, יש אפקט מאוד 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 גדול בעוד 40 שנה על אותו הכסף. בסדר? שמתם 10,000 שקל, בעוד 40 שנה הוא יכול להיות, לא זוכר בדיוק מה המספרים שקורים פה, אבל הוא יכול להגיע כבר למאות ומיליונים. בסדר? לאותו הסכום. אוקיי. אז זהו, אז זה לא בדיוק זה, יש כל מיני דברים שהשתנו, לא יודע אם אני רוצה להיכנס ויש לנו זמן לזה, אבל בגדול, הבנק לא נותן ריביות מי יודע מה, עכשיו טיפה, בגלל שהריבית התייקרה כביכול, הריבית של בנק ישראל
ריבית הפריים יותר יקרה, אז כן הבנקים נותנים יותר אחוזי ריבית. בסוף יש לך את הכסף שיושב לך בעובר ושב, יש לך כסף שנמצא בפקדונות, יש השלכה של הזמן על הדבר הזה. בכללי, אתה תשיג יותר במקומות חוץ בנקאיים, אוקיי? אבל יש פה את העניין הזה של, צריך להבין את העניין הזה של הסיכון מול הסיכוי, וצריך גם להבין את בסוף לאיזה טווח, מתי אתה נראה לך שאתה צריך את הכסף. אם אתה צריך את הכסף לעוד שנה, שנתיים, לא בטוח שכדאי לך לשים אותו, כאילו ההמלצה היא לא לשים אותו חשיפה למניות בצורה מוגברת, אבל לא רוצה להיכנס עכשיו למניות ולא רוצה לבלבל אתכם, אבל קיצור, אתם רוצים שהחיסכון שלכם ייצר כסף. הסיבה הזאת, אתם צריכים ללכת ולעשות שיעורי בית, ולהבין מה ההשלכות של כל הדברים, ואיפה מומלץ לכם לשים את הכסף. אבל אלה דברים שבעצם חשוב לדעת על החיסכון, ואני רוצה שנחזור אחורה, ובעצם נעבור על בעצם שכל אחד יעשה חושבים עם עצמו רגע, יסתכל על ההכנסות מול ההוצאות שלו, ובעצם יבנה לעצמו תקציב כזה. אז ניתן לדבר הזה שתי דקות בערך. אז זהו, בהצלחה. תגידי, מה אתה עושה בכלל? עוד פעם, אני מתזכר. אוקיי, אנחנו בעצם, בשביל שהדברים האלה לא יישארו באוויר, יש פה הרבה אנשים ששנה הבאה, בעצם אנחנו מסיימים עכשיו שנה, שנה הבאה מתחילים כן לייצר לעצמם הכנסה, משהו כזה. אני רוצה שנפרק את מה שלמדנו, את העניין הזה של בניית תקציב, וכמו כמו שדיברנו, בעצם לקחת את ההכנסות, לחשוב על כמה אתם רוצים לחסוך, תזכרו את הנקודות שדיברנו על החיסכון, ולשים טיפה כסף לבלטמים, ועם השאר לבוא ולחשוב על תקציב. אוקיי, זה התקציב שלי, עם זה אני הולך לחיות, אני הולך לשים X כסף לבגדים, X כסף ל... לא יודע מה. אז ככה, למי שזה רלוונטי, למי שלא, פחות רלוונטי, כי הוא בשיעור א', שנה הבאה, יש לו פה עוד שנה בישיבה, אז תנסו לחשוב אולי, או שתחכו איתנו. יכול להיות, יכול להיות, נכון. לא, זה מה שנשאר לך אחר כך בתקציב. לא, לא, אתה רוצה קודם כל לחשב את החיסכון שלך, כמה אתה רוצה לחסוך. אחר כך תבוא ותבין, עכשיו זה תלוי, כן, זה תלוי. אז אם יש לך דבר, אתה כן יכול לבוא ולעשות את זה ככה, אבל באמת כשאתה רוצה לבנות תקציב, אתה רוצה להתחיל ככה, אוקיי? כי בסוף אנחנו רוצים למשפחת עתיד, ולכן אנחנו רוצים לתעדף כמה שיותר את החיסכון. הרבה משפחות יכולות לבוא ולהגיד, שמע, אני מוציא 10,000 שקל בחודש, ועל כל מיני הוצאות, חלק שכירות, חלק פה, חלק שם, כל מיני דברים כאלה, ואז להגיד, שמע, אבל לא נשאר לי לחיסכון, כאילו, ואני חייב להוציא את כל שאר הדברים. אז אני רוצה להפך, לא, כשאנחנו בונים תקציב, אנחנו קודם כמה אתה רוצה לחסוך. אחר כך בוא נראה איך אנחנו משחקים עם מה שנשאר לנו. יכול להיות שאתה צריך לוותר על איזה משהו, אבל בסוף זה לוותר, כי אני רוצה, יכול להיות גם שתוותר על החיסכון, אבל כשאנחנו רוצים להתנהל נכון, וכשאנחנו רוצים להגיע להיות משפחת עתיד, אנחנו לא יכולים לוותר על חיסכון. החיסכון הוא חיסכון ליצירת נכסים וכל מיני דברים כאלה. גם יכול להיות חיסכון ליעדים כלכליים. בדיוק, בדיוק, זה העניין. כתבתי לעצמי האמת פה איזה ארונת, לא משנה, אני לא אפריע לכם, אני אגיד את זה אחר כך. כן, רובן. עבודה גבוהה, קל לעשות הוראת קבע לחיסכון. מה זאת אומרת, שאתה רואה משהו מזדמן? כאילו, אתה יודע, עבור, אני לא עכשיו כל חודש, 10,000. אז, במקרים כאלה, הייתי מנסה לקחת, להסתכל על דברים בצורה ממוצעת, אוקיי? כמה הכנסות שלי בצורה ממוצעת, להסתכל על כמה ודאי נכנס לי בכל חודש, ומשם לעשות את הנגזרות. כשכל מה שנצטר נכנס לספר, אני מתנהג אליו בצורה של או את הכל אני לוקח לחיסכון, או את הכל אני עושה, צחק עם זה.
בתור בחורים פה, אתה יודע שנשארים אולי גם עם הכנסה, כמה אתה ממליץ לעשות לבדוק את הסכום הקודם? תראה, אני ממליץ לחסוך כמה שיותר. הרוב המוחלט אפילו. חד משמעית, כן. במיוחד כשאתם לא נמצאים בזה, ואנחנו ניגע בזה עוד שנייה. במיוחד כשאתם לא נמצאים במצב כזה שאתם באמת צריכים להוציא כסף והרבה. אנחנו נדבר עוד מעט על אפקט הנדנדה, ואנחנו ניתן לזה מענה. טוב, אז אני רוצה להמשיך. ההערה שרציתי להגיד היא בעצם כזאת, לכל החבר'ה שבעצם נמצאים פה בישיבה, אז שזה לא, אני לא רוצה שתצאו מההרצאה הזאת כוואי, מה עם ההכנסות שלנו, מה זה, משפחת הכי משפחת וזה, חשוב שתבינו, אתם תכלס מתעסקים בדבר הכי חשוב והכי טוב בעולם, וזה הזמן לבנות את עצמנו מבחינה רוחנית, אז שהכסף יחכה, הכסף בסוף, כמו שאמרנו בהתחלה, הוא אמצעי. הוא אמצעי לחיות את החיים. החיים שלנו זה חיי תורה, ולכן צריך להתנהל נכון כלכלית, אבל בבוא הזמן, ותנצלו עכשיו כל שנייה שיש לכם, נטו לבנות את עצמכם. זה גם עונה לכל החלטורות פה של הזה. תשימו את הכסף רגע בצד חברים, תעסקו בעיקר. טוב, אז בואו נעבור לדבר הבא. רגע. אוקיי, וזה בעצם אפקט הנדנדה. אז אפקט הנדנדה אומר כזה דבר. תתחילו נמוך, תגיעו גבוה. תתחילו גבוה, תגיעו נמוך. אוקיי? בעצם זה ככה בגדול. עכשיו, מה זה אומר העניין הזה? זה אומר כזה דבר. משפחת אשראי, ראינו את משפחת אשראי. משפחת אשראי מוציאה, היא התחילה גבוה את החיים שלה. היא התחילה בצורה כזאת ש... היא מזכירה במקום פנטאוס וכל מיני דברים כאלה, כי הם חושבים שהם יכולים, פתאום מגיעים ילדים, כל מיני דברים כאלה. קיצור, הם התחילו את החיים שלהם בצורה מאוד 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 גבוהה. בהכרח, ברגע שאתה לא מצליח לשלם בעצם את הדברים האלה, המצב הכלכלי של אותה משפחה הולך ומתדרדר, והם מגיעים למצב, כמו שדיברנו מקודם, על רמת חיים שהולכת ויורדת, ואיכות חיים שיורדת, ומהסיבה הזאת, ודווקא לכם אני אומר את הדבר הזה, אתם צעירים, תתחילו נמוך. בסדר? דיברת, לא מזמן לקחתי פה טרמפ איזה מישהו מתל ציון, הוא אמר לי, הוא שאל אותי איך הרכב. אמרתי לו, מה זאת אומרת, מה זה? הוא אומר לי, אני חושב לקנות רכב. אמרתי לו, אתה בן 19, בשביל מה אתה צריך רכב? אמר לי, לא, אני נוסע עבודה, שיהיה לי טיפה יותר נוח, את זה. אמרתי, יש פה אחלה תדירות של אוטובוס. עכשיו, ואז הסברתי לו את העניין הזה של אפקט הנדנדה. אתה בגיל 19 קונה רכב. אתה לא יכול אחר כך לנסוע באוטובוסים. זהו, אתה התרגלת לרכב. אוטומטית אתה מוציא 1,500, 2,000 שקל בחודש, שלא בטוח היית חייב. אוקיי? זה, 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 זה משהו שמאוד מאוד חשוב להכיר. אנשים שמתחתנים, אוקיי? אם אפשר לגור בקרוון, ולשלם חצי ממה שאנשים משלמים בדירה בנויה. למה לא? תתחילו נמוך כדי להגיע גבוה. תתחילו גבוה, אתם לא תצליחו לרדת נמוך, ולא תצליחו גם לחסוך, אוקיי? הגיוני גם שאם אתם התחלתם יותר מדי גבוה, וגם אתם לא מצליחים לאפשר את הדבר הזה, בסוף כן תצטרכו לוותר על דברים, ואם לא אתם תוותרו, יכול להיות שהבנק יגרום לכם לוותר על הדברים. אוקיי? מהסיבה הזאת אנחנו רוצים להתחיל נמוך. בסדר? זה דבר שמאוד מאוד חשוב להכיר, ככה שכשאתם יוצאים, מתחילים את החיים שלכם מבחינה כלכלית, תזכרו את אפקט הנדנדה. אז זהו, זה בגלל מבחינת ההרצאה שלנו. תיקחו את הדברים, אני בכוונה חילקתי פה דפים, כי רציתי שתיקחו את הדברים ותפנימו את הנקודות. יכול להיות שזה לא משמש את כולכם ממש נכון לעכשיו, אבל אתם רוצים לקחת את הדברים האלה איתכם. כסף יעסיק אתכם. אוקיי, כסף יעסיק אתכם. השאלה היא, איך הוא יעסיק אתכם? אם אתם תתעסקו עם הכסף ממקום של שליטה, ממקום של סדר, ממקום של הצלחה פיננסית ובעצם משפחת עתיד, או שאתם בעצם תתעסקו עם הכסף בקטע של איך אני עכשיו סוגר את איך אני משלם לסוחר, איך אני עכשיו
עושה ככה, זה איך החיוב של האשראי ירד ואיך פה ושם. כסף יעסיק אתכם, השאלה היא איך תתעסקו עם הכסף. אוקיי, מאיזה מקום אתם תבואו, ואנחנו פה בעצם כל ההרצאה הזאת היא בשביל בעצם לדחוף ולכוון אתכם, להגיע למצב כזה שאתם מתעסקים עם הכסף ונותנים לכסף מקום הרבה יותר טוב, ומתחילים ממקום אחר ומייצרים הרבה יותר הצלחה, ובעצם מאנשים שלא עוברים את השיעורים האלה, ובעצם את ההבנה של החשיבות מבחינה כלכלית ואיך להתנהל. אז זהו בגדול, אנחנו מסכמים את הפגישה שלנו. רוצה ככה שנייה לעבור איתכם על כל מה שראינו עכשיו, מקווה שאני אזכור את הדברים. אז קודם כל ראינו את ההבדל, לא, לפני כן, ראינו את בעצם את המציאות היום, אנשים שחיים בצורה הרבה יותר ממה שהם יכולים, בגלל שיש כל מיני פיתויים, בגלל שיש כל מיני, בגלל שאפשר, יש כל מיני מכשולים שגורמים לנו לחיות ברמה שאנחנו לא יכולים באמת לאפשר לנו. ראינו את המחקר של כהנמן, ראינו בעצם למה אנחנו לא מלכתחילה תוכנתנו בצורה כזאת של התנהלות נכונה, ראינו בעצם את הדברים שמונעים ממנו להצליח כלכלית, והבנו שאם נתנהג ההפך נגיע למקומות הרבה יותר טובים. פגשנו את משפחת אשראי, משפחת עתיד, ראינו את ההבדלים ביניהם, את זה שהם במעגל העוני והם במעגל העושר, והבנו שבשביל להיות משפחת עתיד צריך שתי דברים. אוקיי, הדבר הראשון זה ידע, הדבר השני זה התנהלות נכונה עם הכסף. עוד מה ראינו? ראינו איך תכלס בסוף מתנהלים נכון, איך בונים תקציב, וראינו כל מיני דברים לגבי העניין הזה של את כל העניין הזה של חשיבות הזמן, עד כמה חשוב להתחיל בצורה נכונה כדי לא להגיע נמוך ואז אחר כך לנסות לתקן, אלא מי לכתחילה להתחיל נכון ולהתחיל את החיים קדימה בצורה טובה. הבנו וראינו את האפקט של הזמן ועד כמה הוא חשוב, וכמה יש לו בעצם השלכות כלכליות, ראינו את האפקט של הריבית דריבית ועוד כל מיני דברים, ודיברנו טיפה על החיסכון, על כמה הוא חשוב, כמה להדגיר את עצמכם ביעדים, ולמה הוא חשוב במיוחד עכשיו, בגלל העניין הזה שכשאנחנו צעירים אנחנו יכולים לחסוך יותר, ומה עוד, וראינו את העניין הזה שבעצם אפקט הנדנדה של להתחיל נמוך כדי להגיע גבוה. זוכר שגיסי פעם אחת אמר לי, אני לא קונה רכב עד שאני קונה בית, אם אני קנה רכב אני לא מצליח לקנות בית. בסדר? אז זה דברים חשובים. זהו, זה בגדול מה שראינו פה הערב, דברים חשובים, חשוב להתחיל איתם את החיים, חשוב חוץ מלבנות בניין רוחני טוב, חשוב גם לצאת מוכנים, לא לעשות טעויות, ובאמת לשדר על גל שיוביל אתכם למקום הרבה יותר טוב, כי בסוף הכסף, נכון שהוא לא עיקר בחיים, אבל הוא אמצעי חשוב, ואנחנו צריכים לדעת איך להתנהל איתו. וזהו, עכשיו שאלות, יש לכם שאלות על דברים שאמרנו, דברים שלא היו מובנים מספיק? כן. מה זאת אומרת? איפה, באיזה קופה לשים? תצטרך ללמוד על זה. זה לא לעכשיו, זה עולם. צריך להכיר לזה, אבל שוב, אתה יושב על זה שעתיים, ואתה כבר יודע כמעט הכל על הדבר הזה. נטו צריך לשבת ולראות איך זה. זה מה שאמרנו, צריך גם את הידע וגם את ההתנהלות הנכונה. עוד שאלות, כן שימי. מה אנחנו יכולים לעשות בטווח המיידי, נקרא לזה, שיכול אולי לשנות את ההתנהלות שלנו גם בהמשך, שמתבטאים בזה? זה משהו, איזה טיפ שאנחנו יכולים לקחת מעכשיו כבר להתחיל ליישם, שאנחנו יכולים ליישם אותו פה גם בעולם של הישיבה וגם בהמשך. חיסכון, להתנהל עם תקציב, עם מסגרת, להתחיל ללמוד, מה שדיברנו כל ההרצאה. בסדר? עוד משהו, מישהו? איך, פרסומת? לא, מה זאת אומרת פרסומת? אז קודם כל יש לכם את הדבר הזה, מי שרוצה יש לי קבוצת וואטסאפ שאפשר לבוא ובאמת לעקוב ולקבל עוד הרבה ערך ותכנים.
וזהו, זה בגדול. אז שיהיה לכם מלא מלא בהצלחה. תצליחו, וזהו. תודה רבה.